מה קורה לחלוצ'ות? כאן סייב גבר, אנחנו פה בחוות הסליים. כן, הרבה זמן לא העליתי. למה? לא יודע, סתם. לא היה לי זמן, רציתי גם לעלות סרטונים אחרים. וכן, עכשיו אני מלא ומתקשרים אליי. איי, אני מקובל כל כך. טוב, יאללה, זוכרים את זה? זה זוכרים? הוא מתחיל עוד פעם לרקוד, הוא רוקד כי התחלתי פרק, כן? אז יאללה, אי. מה זה, הוא הביא לנו פויזן. נודר חברים, הוא הביא לנו פויזן. או מיי גוד. טוב, שנייה אני חוזר לכם. אוקיי, עכשיו לא הפריע לנו יותר. טוב, יש את זה. בואו נלך למעבדה, נראה מה לעשות. כן, בוא נלך, נשים את זה פה ובוא נראה מה אפשר לעשות. לבנות, רגע, כל זה זה לקנות שאפשר. בוא נראה מה כאן אנחנו יכולים להשיג. את זה אנחנו יכולים, את זה אנחנו ואת זה. אוקיי, את זה יש לנו מלא כאלו. אותם אני יכול להשיג. טוב, אתם יודעים מה, אני אשיג את שלושתם. וכן, אני אחזור לכם. אוקיי, אז החלטתי לעשות פה עוד חווה. אז כן, בואו נקנה ונשים פה את כולם. יש לי כבר 48 כאלו עכשיו. קלאסי גוד, כן. אוקיי, יש לי לאחד. בואו נשים את הכל. קדימה. מוזיקת מעליות, מעליות. בום. אוקיי, יש לנו את זה. את זה יש לנו. עכשיו, את זה. כן, אני חוזר. אוקיי, יש לי גם את זה. בום, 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 בום. 360 נונסקופ. שיט. עוד פעם. יאללה, עד שמצליחים. מוכנים? 360 נונסקופ. איפה אני? אוקיי. אחרון. אוי שיט, אני צריך לחכות עד הלילה. טוב, בסדר, נחכה ביחד. בואו בינתיים נמצא דברים חדשים. אני בקרוב רוצה לעשות סרטון של דברים שאולי לא ידעתם פה, כאילו כמה סודות שלא ידעתם על זה, על סליים רנצ'ר. אז מי שמשחק אז יכול להיעזר בזה. וכן, אפשר גם להוריד פרוץ. זה מה שאני לא עשיתי כי אני מפגר. אז אז כל החברים שלי הורידו את זה בחינם, ואני יחידי שיצא דיברייר. בכי בכי בכי. כן, אני פרייר בטירוף. טוב, אוקיי, אז בוא בינתיים נדבר. אם אתם רוצים שאני אעלה עוד סרטונים של סליים רנצ'ר, כמובן בתגובות למטה עכשיו. ואיך הבחור הזה נוצר? סליחה חביבי, אתה מעבר לחוק. שלחו לי וואטסאפ. וואו וואו, לאן הוא עף? וואו וואו, אני בא אליך מותק. לא, הוא נפל, מת, ביי. לא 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 לא, עוד שנייה נפלתי. אם אתם רוצים שאני אעשה עוד דברים בסליים רנצ'ר, תציעו לי בתגובות. וכן, אני חייב להודות למישהו שאמר לי למה הם לא כאילו מוצאים פלורטים, כי הם צריכים להיות ארבע בבריכה. אז תודה לך, איש רנדומלי. וכן, תודה על ה-2000 סאבים. אני מאוד מאוד אבל מאוד מודה לכם. אני עומד לעשות ספיישל שזה יהיה הגרלה של משהו. כן, תהיו שם. זה או עומד להיות בלייב או בסרטון. כן, אני אומר שזה יהיה בלייב כנראה. וכן, אני גם רוצה לעשות פייסקאם, אבל עדיין אין לי מצלמה. ואני גם רוצה לעשות סטאפ, שהסטאפ הזה יצא בקרוב.
אני אעלה עם גופרו, וכן, ואני חייב להגיד, עוד 4 חודשים, חופש גדול, ואתם יודעים מה זה אומרים, מה זה אומר. אין לימודים, Oh my God. ואני אעלה כל כך הרבה פרקים של כל מיני דברים ומשחקים שאתם תציעו לי. כן. ושוב, תודה. תודה ענקית, אבל ענקית. ענקית, אבל... טוב, אני חופר על זה. ל-2000 סאבים. אבל לפני שאני... שאני חוזר אליכם לסליים רנצ'ר, בוא נעצור פה קטן, וכן, תעשו סאב לסרטונים, זה מאוד עוזר, זה פשוט לחיצה אחת קטנה, וכן, זה בחינם גם, וכן, תעשו סאב, בוא נראה, תעשו סאב ותהיו סחלוצ'ות. אז כן, תסתכלו כמה סאבים הגענו. אין, זה פשוט אדיר. זה מה שרציתי להגיע אליו. רציתי בכלל ל-1,000 להגיע. עכשיו, 2,269. זה פשוט ענק. כן, תעשו סאב. זה פשוט לחיצה אחת קטנה, וזה בחינם. וכן, בואו נחזור לפרק. העולם של קרטון, לא נזכר אותו. אני הרגתי אותה, אני לא יודע למה. וואו, איזה ריקוד חינני הם עושים. עושות, תסתכלו. איזה קפיצות מטורפות, אני אומר להם, מטורפות! מטורפות, סופר! אוקיי, סוף סוף, כמה זמן חיכיתי שיהיה לי את זה. טוב, אז בואו נכין הכל. בום, הכנו אחד. בום, הכנו שני. בום, הכנו שלישי. Oh my god, יש לנו הרבה. פאק, שכחתי איך עושים את זה. לא. עם P, נכון? לא. מה? לא Q? לא ב-F, F זה לא. E? לא. אוקיי, ב-R, ב-R. אוקיי. שכחתי. טוב. אני חושב שאני אשים פה אחד. אני אשים אותו אחד כאן. ואותו כאן, ככה בדיוק, ואותו אני אשים פה. אבל אני חייב שתגידו לי, חייב אבל, שתגידו לי, אוקיי, זה ביתי. אני חייב שתגידו לי, כאילו, מה הדברים שיוצא מזה, מה הדברים שיוצא מזה, מה הם עוזרים לי, מה אני יכול לעשות מזה. אז אני רוצה שתרשמו לי בתגובות. ופה זה אקו, וואי. אוי, קול. אז אני רוצה שתגידו לי. אוקיי, אז תגידו לי. וכן, אני אחזור אליכם כששלושת אלו יהיו מוכנים. אז כן, אני חוזר. אוקיי, אחרי 20 דקות שחיכיתי וזהו, עכשיו הכל כאן. ומשום מה כולם רוקדים, בוא נהיה חוגגים שהתחלתי. טוב, אני לא אגיד לכם אם תעשו לייק ואז תעשו 40 לייקים ואז אני אפתח את שלושתם. לא, עכשיו אני פותח. למה? כי אני גבר. בום, פתחתי אחד. עוד פעם מביא לנו את הדברים האלו. אתה עוד פעם מביא לנו את הפויזן, מה אתה רוצה שנמות? ואת המחם מיוחד. ובנה אותך אף פעם לא פתחתי. מה זה? הוא הביא לנו שיניים. מה זה השיניים האלו? חוצפן, הביא לנו שיניים! ראיתם אותו? זה חוצפן, בוא נה, הביא לנו שיניים? זה לא טוב. כן. עד כאן הסרטון, מקווה שנהנתם. פגנו בלייק, בסאב, ויאללה ביי.